באופן בכלל לא עובד, אני עובד אבל לא באופן קבוע. לא מסודר. לא מסודר. לא במשהו שאתה רוצה להתנחל שם. לא, זה כזה יותר ככה בשביל למדות, כאילו זה... בשביל השוטף. בשביל השוטף, כן. הבנתי, טוב, תסתכל. בוא תסתכל. תראה, אני אומר לך קודם כל נוסחה. כדי לדעת מה אתה רוצה לעשות בחיים, בשביל זה צריך להחליט למה אתה בכלל רוצה לעשות משהו בחיים. לדוגמה, אם המטרה היא אני רוצה לעשות משהו בחיים, אם בעצם המשפט הזה אני רוצה לעשות משהו בחיים פירושו, אני רוצה להרוויח יותר כסף כדי לבלות יותר, נניח, ממילא עכשיו אנחנו צריכים לבדוק איפה אתה יכול להרוויח הכי הרבה כסף, שגם יבוא לך לעבוד שם. אם המטרה אני רוצה לעשות משהו בחיים זה מתוך בא לי לבטא את עצמי, ואני בכלל לא חסר לי כסף, בא לי רק לבטא את עצמי. אוקיי, אז בוא נבדוק מה הדברים שבהם אתה הכי הרבה יכול לבטא את עצמך. אם אני רוצה לעשות משהו בחיים נובע מתוך תקשיב משעמם לי בבית, אז בוא נבדוק מה אתה יכול לעשות שלא ישעמם לך בבית. ואם שלוש הסיבות, זה מה שאני יודע, זה הסיבות הנפוצות פחות או יותר. ואם שלוש הסיבות, כל הסיבות נכונות, כל התשובות נכונות, אז אנחנו נמצא משהו שיענה לקריטריונים, זאת אומרת, נגדיר מטרה. המטרה היא להתפרנס, לבטא את עצמך, ושיהיה לך נחמד לקום בבוקר. בסדר? ועכשיו אנחנו הצבנו את זה כמטרה, ועכשיו אנחנו ממילא השאלה... אוקיי, יש עוד דברים חוץ מה... לא, אני אתן לך רעיונות, אתה תביא את הרעיונות. לדוגמה, אני רוצה להכיר מישהי, והיא לא תרצה להכיר אותי אם אין לי תעסוקה, נניח. סתם, יכול להיות הרבה סיבות. זה מתחבר לשתיים, להתפרנס ולנחמד לקום בבוקר. בסוף זה מתחבר להכל, בסוף זה אותו דבר. בסוף הכוונה, שתראה, בסך הכל הסופי אתה רוצה שיהיה לך יותר טוב. זה בסך הכל הסופי. ואם אנחנו הולכים צעד אחד אחורה, זה בעצם כדי שיהיה לי טוב, אני צריך... ואני לא יודע מה לעשות בבוקר. עכשיו, כשאתה אומר אני לא יודע מה לעשות בבוקר, אל תגיד אני לא יודע מה לעשות בבוקר, תגיד אני לא יודע מה לעשות בבוקר כדי להשיג מטרות מסוימות. כאילו, תגיד מה אתה רוצה. לא אכפת לך מה לעשות בבוקר, אכפת, אם היה לך מספיק כסף והיה לך כיף כל יום מה שאתה עושה, לא אכפת לך מה אתה עושה בבוקר בכלל. נכון? אם עכשיו הייתי מביא לך $1,000,000,000, לא חסר לך כסף, עד המוות, בסדר? וכל היום היית עושה מה שבא לך בראש. היית אומר, אני לא יודע מה לעשות בבוקר, אין לי מה אכפת לי מה אני עושה בבוקר, עושה מה שבא לי. נכון? יפה. זאת אומרת שאתה רוצה לדעת מה לעשות בבוקר כדי להשיג מטרות מסוימות. ולכן, כדי למצוא תשובה לשאלה מה אתה רוצה לעשות בבוקר, צריך לשאול למה אתה בכלל מחפש לעשות משהו בבוקר. מה הבנת? תסביר. למה זה בא לפני מה? כן, הלמד באלף בית, מה יש קודם ללמד, ואחר כך מן. ראית איזה חידוש? טוב, יפה. אז מה הבנו ברמה הפרקטית? צריך לבחון את עצמי, לשאול באמת, למה אני פה, למה אני... לא, לא למה אתה פה, למה אני בכלל רוצה לעשות משהו בבוקר? למה אני בכלל רוצה לעשות משהו בבוקר? נכון. יכול להיות שתגיד, וואלה, לא רוצה לעשות משהו בבוקר. עכשיו אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה תחליט שאתה רוצה ללמוד לימודים. נגיד שהחלטת, עכשיו אתה אומר, מה אני אלמד? זה. איך נדע? פשוט תשאל את עצמך, למה אני בכלל רוצה ללמוד? אם זה בשביל השכלה, אז זה לא משנה מה אני אלמד. אם זה בשביל להכיר בחורות, שם יש יותר בחורות. אם זה בשביל כסף, שם יש יותר כסף. אם זה בשביל להיות מנהל, שמה. אם זה בשביל זה, שמה. אם זה בשביל שאני אוהב בעלי חיים, זה. אם זה בשביל זה. עכשיו לך, למה אני בכלל רוצה ללמוד? ולפי זה תדע, מה ללמוד? כמו נגיד לדוגמה, אתה אומר, מה אני אוכל בצהריים? רגע, מה אני אוכל? רגע, למה אתה רוצה לאכול? אם אתה אוכל כי אתה רעב, תאכל את זה. אם אתה אוכל כי משעמם ממך, תאכל את זה. אם אתה אוכל כי סתם בא לך לדבר עם מישהו תוך כדי, תאכל את זה. תבין? לפי זה אתה יודע. מה אתה מבין אותי? אני צריך לשאול את עצמי, לשים לב למה אני עושה את הדברים ולהמשיך עם השאלה של למה. להמשיך לשאול ולא לחשוב על המה, אלא קודם לחשוב על הלמה, לפני ש...
ואז אני אהיה יותר מחובר. אז יהיה לך, כן, ואז אתה תמצא יותר טוב מה אתה רוצה לעשות, כי אתה תבין למה אני בכלל רוצה לעשות. כן, יש יותר שלם. ואם, לדוגמה, אני אלך לדוגמה, נגיד שאתה תגלה שאתה רוצה למצוא עבודה כי אתה רוצה נגיד להתפרנס, אבל מספיק לך סכום מסוים, ואז יהיה לך שתי אופציות לבחור, ולא תדע איך לבחור. נגיד שלא תדע איך לבחור, אז תגיד לעצמך, אבל מה זה משנה בכלל? אם שתי המטרות משרתות באותו מידה, אם שתי הפעולות משרתות באותה מידה את המטרה שאני רוצה להשיג, שתיים טובים באותו מידה. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? כן. מה הבנת? שאם הדוגמה, נגיד אני רוצה כסף, ושני עבודות נותנות לי כסף, את אותו סכום של כסף, אז לא משנה בשביל הכסף, לא משנה איזה עבודה אני עובד. עכשיו, אם אתה לא זוכר למה אתה רוצה לעבוד, אז אתה מתחיל להשתגע, איפה אני אעבוד? פה. אבל אם אני אומר, רגע, אבל מה זה משנה בכלל? משנה. מה זה משנה? אני בסך הכל רציתי כסף. מה זה משנה איפה אני אלך? מה זה משנה אם אני מחזיק את הכוס ככה או מחזיק את הכוס ככה? זה אותו דבר. נגיד שיש לך התלבטות. אני רוצה לטוס לחול או רוצה להישאר בארץ? אני רוצה ללמוד? זה רגע. אני אצטרך לך, מה אני בכלל רוצה? מה המטרה? המטרה היא זה ללמוד? מה המטרה? הלימוד הוא המטרה. מה שתעשה, התעודה היא המטרה? התעסוקה היא המטרה? מה המטרה? ואם תגלה שנגיד המטרה היא שרק יהיה לי תעסוקה בבוקר, אז זה גם לא משנה מה תעשה. כי אתה יכול לעשות תעסוקה בלי ללמוד, יכול להיות תעסוקה בלי ללמוד. מה אתה מבין? שוב, אותו עניין של ה... קודם לבדוק למה, ואז יבוא מה. נפה. אז בוא נתקדם בזה. יאללה. בואו נתחיל. למה אתה מרגיש, בואו נתחיל ככה. אתה אמרת, אני לא יודע מה לעשות בבוקר, נכון? זאת אומרת שאתה חושב שאם תעשה משהו בבוקר, אם תעשה משהו בחיים, החיים יהיו יותר טובים, נכון? יכולים להיות יותר טובים, נכון? אם לא היית חושב שאם תעשה משהו עם עצמך, החיים שלך יהיו יותר טובים, אז לא היית מחפש מה לעשות עם עצמך. זאת אומרת, שאתה חושב שאם תעשה משהו עם עצמך, יכול להיות שהחיים שלך יהיו יותר טובים. אני חושב ככה, אבל אני לא בטוח. למה לא יפה? למה לא? מה זה משנה בעצם? לא... גם נכון. אוקיי, ולמה אתה חושב שיותר טוב שכן תעשה משהו עם עצמך? במה החיים שלך יכולים להיות יותר טובים אם תעשה משהו עם עצמך? יותר נוח. יותר מה? נוח. נוח למי לך? למה? מאיזה בחינה יותר נוח? עכשיו אנחנו בעצם מגלים מה הסיבות שבגללם אתה רוצה לעשות משהו. אוקיי, למה יהיה לך יותר נוח אם תעשה משהו עם עצמך בבוקר? מאיזה בחינות? בוא נמשל, נשפוך, יהיה יותר נוח. מה עוד? אם אני אעשה. כן. נגיד שעכשיו אנחנו מוצאים לך מה לעשות. איך אתה מדמיין את החיים שלך? יותר נוחים. מה עוד? רק יותר נוחים או עוד משהו? אולי יותר מרגשים, לדוגמה. ראיתי? אתה מנסה להתבונן בזה? כן, אני מנסה... אוקיי, בואו נחשוב. מה שאלתי בכלל? תדמיין את החיים שלך, תחשוב שעכשיו מצאנו, בא אלוהים, טוב, תעשה את זה, התחלת לעשות. מה אתה חושב שזה ייתן לך שתעשה משהו? שהחיים יהיו יותר נוחים, רשמתי, מה עוד? זה לא משנה. אז תעצור, נגמר. יותר נוחים. למה אתה חושב שהחיים יהיו יותר נוחים אם תעבוד? שאלה באיזה עבודה, שאלה... לא, אבל נניח בעבודה שתרצה. כסף. נגיד בעבודה שתרצה בכסף, למה הם יהיו יותר נוחים? כי מה יגרום להם להיות יותר נוחים עבורך? בוא, אתה רוצה נשאל את זה אחרת, למה אתה לא מרוצה במצב הקיים? כי מה? למה לא מספיק נוח לך היום?
כי מה, במה אתה מרגיש מוגבל? עכשיו, אל תפחד. למה אל תפחד? כי מצד האמת המוחלטת, שום דבר לא משנה. כן. אבל באופן יחסי, זה כן משנה. יש גם וגם, נכון? אנחנו לא רק, אנחנו לא רק לא משנה. באופן מוחלט, לא משנה שום דבר. באופן יחסי, זה משנה. עכשיו אנחנו ביחסי. אז אני אגיד עכשיו... תיחסי. כן, מה שקורה עכשיו, את העתי עם החיים שלי. אני גם במקום מאוד רחוק, ונידח. רחוק מאיפה? הבנת, הוא לא רחוק, הוא קרוב. השאלה לאיפה? במקום שרחוק משהו באזור של 4 שעות נסיעה מתל אביב, 4 שעות נסיעה מירושלים. אוקיי. מקום בלי הרבה אנשים. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אין לי שם חברה. אוקיי. בקושי יש לי שם חברים. אני מרגיש שאני לא מתפתח. אתה מרגיש שאתה בעצם גר בבית קברות רק בצורה חי. משהו כזה, אתה מרגיש בית קברות עם כמה קברנים שמסתובבים פה. אני מקצין, בסדר? אתה מרגיש כאילו אתה חי בבית קברות. לא, זה בסדר הדימוי. קברות על הירח. כן, סבבה. אתה מסכים איתי בדימוי? כן. עכשיו, בית קברות זה לא רע. לא רק שזה לא רע, אתה בסוף תגיע לשם. אוקיי? אבל באופן יחסי, אתה כרגע רוצה למצות את מה שיש לחיים להציע לך. סבבה? מה אתה אומר על התפיסה הזאת? על הקו חשיבה הזה? אלא באופן יחסי. אשמח. יפה. עכשיו, אתה בעצם אומר שאתה רוצה שהחיים שלך יהיו יותר חיים ופחות מתים. כי אתה חווה שהחיים שלך הם די מתים. אין דינמיקה, אין... אם אתה נגיד רוצה לריב עם מישהו, אתה יכול לריב רק עם אותו אחד. אין הרבה אנשים לריב איתם, אין הרבה אנשים לאהוב אותם. אין הרבה שינויים, אין זוזה, אין הפרדות. יש רק אחדות. כן. יפה, אתה אומר, לא רוצה את האחדות הזאת. אני רוצה אקשן, רוצה נפרדות, רוצה שינויים, רוצה עליות, ירידות, יפטרו אותי, אני אתנצא, יתאהב, יתגרש, כל הסיפורים, נכון? כן. יפה. עכשיו, אתה צריך לדעת שבשביל להשיג את החיים האלה, אתה צריך להתאמץ. אתה יכול להגיד, טוב, לאיפה שאני, אף אחד לא יבוא לך בתלונות. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה חיים יותר חיים. אני רוצה לחוות את החיים בצורה של דינמיקה, וטוב, ורע, אני רוצה יותר ברדק, יותר בלגן. אני רוצה סיסו ושמחו. אוקיי? סיסו ושמחו. כמה קוראים לסיסו ושמחו? אז אתה עכשיו צריך להיות מוכן להתאמץ למען זה. עכשיו איך עושים? אז בוא נדבר פרקטית. אוקיי, אנחנו מסכימים עד כאן? כן. אבל אני חושב, אם אתה כבר שואל אותי, אל תעבור לחול. למה אל תעבור לחול? קודם כל תסתדר בכדור הארץ במדינת ישראל, אחר כך נדבר על חול. אם אפילו להסתדר בתל אביב, אתה לא יודע איך תסתדר בחול. בוא נתחיל. יש לי רושם ש... ששם יותר קל לחיות? כן. אוקיי, אתה חושב ששם יותר נוח לחיות? אתה חושב ששם יהיה לך את כל האקשן והחיים, ומי לדבר, ומי לצאת, ומי לבלות? יותר מאשר בארץ? יהיה לך יותר, ויהיה לך גם יותר קל להשיג את זה בחול מאשר בארץ. כלי אם אתה טס לחול, ועובר לחול, משתכן בחול, עובד בחול, אתה חושב שהחיים שלך יהיו יותר, הרבה יותר דינמיים, ויותר כיף? זה גם יהיה דינמי ויותר כיף. למה? אוקיי. וגם אנשים אחרים, בעולם אחר, יש יותר מרחב, יש יותר... אבל גם אם תעבור דירה לאזור תל אביב, יש יותר אנשים, ויותר מרחב, ויותר אפשרויות. אפשרויות לא. אוקיי. שם אתה חושב שיש יותר אפשרויות בחול? עכשיו בוא נחשוב על ההיפוך. יש יותר אפשרויות ביחס למשאבים שלך. אתה דובר, איזה שפות אתה דובר? עברית, אנגלית. אתה דובר אנגלית כמו שאתה דובר עברית? אם אתה מתלבט, סימן שלא. אוקיי? עכשיו תקשיב. Do you speak English? עכשיו תקשיב. בסדר, a little bit, תקשיב.